מהו תהליך דיפוזיה? ועד מתי הוא נמשך? תשובה, דיפוזיה היא מעבר של חומר בכיוון מפל ריכוזים שלו, כלומר ממקום שבו ריכוז של החומר גבוה למקום שבו ריכוז החומר נמוך. הוא נמשך עד שנוצר מצב שוויון בין ריכוזים, ריכוזי המומסים כמובן. דרך מה מתרחש מעבר חומרים פעיל או סביל? תשובה, סביל, דרך הפוספוליפידים, תעלות וגם נשאים. פעיל, דרך משיבות. מהן התכונות המשפיעות על מעבר חומרים מקרום התא? תשובה, גודל המולקולה של החומר ומידת מסיסותו של החומר בשומן או במים קובע את מידת מעבר החומרים. מהם חלק החלבונים ממלאים תפקיד התא ומהם חלקיו? תשובה, חלבונים ממלאים חלק ניכר מתפקודי התא שהם העברת חומרים דרך הקרום, קולטנים להורמונים, אנזימים, הצמדות לסביבה ולתאים השכנים והיכרות בין תאים. תודה לאוריאל טלפון.